יהודית היקרה, היום אנו מציינים את יום השואה. תודה רבה על הרצון לשתף איתנו מעט בסיפור חייך. אני רוצה להתחיל עם שאלה על חייך. נולדת באמסטרדם. כן. וגם בעצם אביך משם, אמך ילידת פרנקפורט. מה את יכולה לספר לנו על הילדות שלך בתקופת השואה? נולדתי ב-39, סוף 39, כך שנולדתי כמעט לתוך השואה. כבר הולנד הייתה כבושה. לפני שהגענו למחנות, ב-43 גירשו אותנו מהולנד. יש לי מעט זיכרונות מהולנד לפני. אז גירשו אותנו קודם למחנה בהולנד וסטרבורג, ומשם לטרז'נשטט. בטרז'נשטט הייתי ילדה. אני יודעת שהוריי שניהם עבדו. אבי עבד בקטלוג ספרים שהנאצים גזלו מאירופה. ואני הייתי ילדה, אני שיחקתי בחול, זה אני זוכרת. הפרידו נשים וגברים, אני הייתי במחנה עם הנשים. סבתא שלי הייתה איתי, אמא שלי לא ראיתי הרבה, כי היא עבדה. אני ידעתי שיש מקום אי שם במחנה, שמשם אני יכולה לראות את הגברים, ושם ראיתי את אבא שלי, וראיתי את אבי עומד בתור לקבל אוכל, ועל ידו עמד לאובק. והם דיברו, הם שניהם לימדו במחנה, ואני לא יודעת על מה הם דיברו, אבל... ובבית אחר כך, קראו, כשדיברו על לאובק, תמיד הייתי אומרת, כן, פן אייטהלן, זה שלקח אוכל. וזה היה הכינוי שלו. בהולנדית? בהולנדית, בוודאי. בבית דיברתי הולנדית. היינו מ-45 עד ינואר 50 היינו בהולנד. בינתיים גם נסענו לארצות הברית. חורף 47. היה שם שלג. ואז שוב ראיתי את לאובק. כן. כי הוא היה שם, ושם ראיתי אותו ממש הרבה יותר בנחת. אבל אני לא זוכרת, אני זוכרת יהודי נעים, מבוגר, אבל אני לא ממש, אולי הוא דיבר איתי, אבל אני לא זוכרת. כן. אחר כך חזרנו להולנד, ואחר כך עלינו ארצה. אבא שלי קיבל כאן מינוי באוניברסיטה, בחוג למקרא, בתור מרצה. אביך הרב דוקטור אריה זליגמן, הוא היה פרופסור למקרא באוניברסיטה העברית. איך הוא דיבר על העבר, או מה הוא סיפר? מה הוא דיבר על העבר? אצלנו בבית לא דיברו על השואה. אבא אמר שהוא לא רוצה שאחותי ואני נזכור דברים מסיפורים שאנחנו לא זוכרים מהמציאות. זאת מה שאני זוכרת, זה באמת פה ושם הזכיר משהו, אבל לא דיברו אצלנו בבית על השואה. מבחינה זאת אני לא ילדת שואה. כלומר, הוא מאוד עמד על זה שלא ידברו על השואה. אני זוכרת, הוא ערך סדר בטרז'נשטט, אני אפילו זוכרת שהייתי, זאת אומרת, את זה אני זוכרת, אבל אחד הדברים הבודדים שהוא סיפר לפעמים בליל הסדר, ששם הוא ערך סדר, אבל זה היה צריך להיגמר בשעה 8 בערב. כן. שזה לא בדיוק, ב8 אנחנו מתחילים. ב8 אנחנו מתחילים. אז הוא עשה את הלל קודם, לפני
לפני הסדר, ואחר כך, בסוף הוא עשה קידוש ב8, שזה הזמן קידוש. וזה סיפור שלא כל כך סיפרתי אותו בליל הסדר, והתרשמו כן. מהרעיון. סיפור מאוד מרגש ומעניין, כן, גם מעניין שלא דיברו על זה. לא. באנו ארצה, הוא רצה, גם לא רוצה להיות עם אנשים הולנדים, אלא אם כן חברים, שתמיד היו חברים שלו, אבל לא באופן כללי, לא הולנדים מאוד ביחד. הוא לא רצה את זה, הוא הגיע לחיים חדשים, הגיע לארץ. כן. עלינו בינואר 50, היה פה צנע, לא היה פשוט. אמא תמיד אמרה שזאת הייתה התקופה הכי יפה, לאף אחד לא היה כלום. כן. ואני בטוח שכל שנה ביום השואה, את, מחשבות שלך, כן. מעט, כן. בסיפור שלך וסיפור של הרבה אנשים. בוא נגיד לך, בשנים האחרונות אולי יותר, שנים רבות מאוד שאמא הייתה בחיים והיא ראתה את הטקס בטלוויזיה, אני לא רציתי לראות, וגם לא קראתי ספרים על השואה. אני יודעת שאנשים כן קראו, אני לא. לא רציתי לראות את הטקס, היא אפילו קצת, זה לא נראה לה נכון, אני לא יודעת אם היא התרגזה או לא, אבל היום, בוא נגיד לפני 5 שנים לא הייתי מדברת איתך. כן, אמרת לי. ואולי עוד שאלה על שנות ה-50-60 בארץ. בארץ. שאני חושב שראית ופגשת את כל מייסדי מכון ליאו בק. המכון שלך, כן. את מרטין בובה, את גרשום שלום, את גרשום ארנסט שלום סימון. פגשתי ביום הראשון שהגעתי ארצה. אנחנו גרנו אז בפנסיון, פנסיון וולף, ברחוב אברבנאל, בדיוק מול בובר, שוע גוטמן, הם גרו בשכנות, ואנחנו גרנו ממול, ואמרנו להם שלום בבוקר הראשון. ולבובר אבא לקח אותי איזושהי פעם שהוא הלך לפגוש את בובר, ואני בדרך כלל שאלתי, אבא, אני יכולה לבוא גם אם תהי בשקט. אז כך ראיתי את בובר, תמונה מאוד יפה של בובר עמדה על השולחן בחדר של טוני סימון. את סימון פגשנו הרבה, הוא בא אלינו הביתה הרבה, גם שולם בא אלינו הביתה. הוא היה בבת מצווה שלי. יפה. הייתה סעודה ושולם היה בבת מצווה שלי. אני גם גרתי שם בבית פעמיים, כשהוריי היו בחופש. כך שהכרתי את המייסדים של המכון. זה מאוד מעניין ומאוד מסקרן אותנו. תודה על המילים ועל השיחונות. לא ביום השואה והגבורה. אבל אני חושבת היום שמי שעוד נמצא, שעוד זוכר משהו, שאולי הוא חייב להגיד. תודה רבה. בבקשה. כל טוב, בשורות טובות. אמן לעם ישראל. תודה. אנחנו זקוקים להם.